בעזרת השם נענה על כמה שאלות שהגיעו אלינו דרך האתר. הרבה פעמים אנחנו נמצאים במצב שאנחנו נמצאים בחברה שמדברים לשון הרע. לצערנו מצב מצוי. ואיך נלחמים בזה, שלא ניפול לזה? כי לשון הרע גם מפתה, מושך, והרבה פעמים או שאנחנו נגררים לדבר או שאנחנו שומעים על כל פנים. אחד הדברים הטובים זה לעשות סדר קביעות כל יום, להשתדל מאוד כל יום ללמוד 2-3 הלכות בהלכות ללשון הרע. הלימוד מאוד עוזר לנו להימנע מלדבר או לשמוע ולקבל לשון הרע. זה דבר אחד. דבר נוסף, אחרי תפילת 18 אנחנו אומרים, אלוקיי נצור לשוני מרע ושפתיים ידבר מרמה, להשתדל לכוון שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו לכוון באופן פרטי, שעל עניין לשון הרע, לכוון בתפילה הזאת, אלוקיי ניצור לשוני מרע. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.